בואו נתרגם כלבים לשפה של בני אדם. יש לנו פה כלבה בצבע חום לבן וכלב בצבע חום מתחת. בואו נראה אותו יוצא. אוקיי, הכלב החום ממש ניסה להימנע מהסיטואציה של המשחק. אפשר להבין למה. כלבה איכשהו יוצא תופסת אותו ראש מתחילה. פיטבולים בדרך כלל משחקים קצת יותר אגרסיבי או אסרטיבי, או איך שלא תקראו לזה. הכלב החום לא ממש מעוניין במשחק הזה, הוא לא אוהב את זה וזה כואב לו מדי, אבל הוא לא מצליח להפסיק את הכלבה. כל פעם שהוא בא להפסיק אותה היא חזקה מדי. עכשיו הוא מנסה להגיד לה, היי תעזבי אותי, והיא פשוט נכנסת בו עוד יותר בכל הכוח. הנה הוא מתהפך על הגב, הוא מוותר. אין שום סיכוי שבעולם שהוא יצליח לעצור את המשחק הזה, למרות שהוא לא רוצה אותו. יש סיכוי טוב שעוד מעט הוא יעשה כאילו הוא כן משתף פעולה, כאילו הכלב הזכר של הגב עכשיו יעשה כאילו הוא כן משחק, רק כדי שיעזבו אותו כבר. הנה עוד רגע זה יהיה כואב מדי, עוד רגע זה יהיה מוגזם, ואז ינסה, הנה, ואז הוא מנסה לעצור את זה, מנסה להגיד לה, היי די עזבי אותי. אבל אפילו כשזה כואב מדי והוא כמעט מצליח, היא לא באמת עוזבת אותו, יותר חזקה ממנו.